טוב, אז בואו נדבר על משהו. אנחנו הולכים לפרק היום רעיון חדש, רעיון שיכול, אתם יודעים, לשנות לגמרי את הכלים שאנחנו עובדים איתם ממש כל יום. קוראים לזה Markdown Office, וזה בעצם כמו הצצה לעתיד של התוכנות המשרדיות. עתיד שהוא כבר פה, כן? עתיד שכולו בינה מלאכותית. רגע, בואו נחשוב על הכלים האלה. Word, Excel, Google Slides. הם כל כך מוכרים, נכון? מרגיש כאילו הם תמיד היו שם, חלק מהנוף. אבל האמת היא שיש להם סוד. סוד די גדול, ומתחת לכל מה שאנחנו מכירים, מסתתרת בעיה שהופכת להיות יותר ויותר קריטית. סוד שקשור, איך לא, לכוח הכי משמעותי שמשנה את העולם שלנו היום. והסוד הוא פשוט מאוד, הן לא נבנו לעידן הבינה המלאכותית. זהו, זה כל הסיפור. אפשר לחשוב עליהן כמו כבישים מדהימים, סלולים לתפארת, אבל הם תוכננו לעגלות וסוסים. הם פשוט לא בנויים לעידן של רכבים אוטונומיים. כל המבנה שלהן מיועד לאצבעות של בן אדם שמקלידות, לעיניים של בן אדם שקורות. הן לא מיועדות לסוכני AI, שאמורים להיות השותפים שלנו לעבודה, לחשוב יחד איתנו. וזה מוביל אותנו לשאלה, באמת, שאלה של $1 מיליארד, אולי יותר. מה היה קורה אם היינו יכולים להתחיל הכל מההתחלה, ממש למחוק את הלוח ולהתחיל לבנות היום, כשאנחנו יודעים ש-AI זה לא איזה טרנד חולף, אלא שותף אמיתי לעבודה. איך אז היינו בונים את הכלים האלה? מה היה שונה ברמה הכי בסיסית שיש? אוקיי, אז לפני שקופצים קדימה לעתיד המזהיר הזה, אנחנו חייבים רגע לעצור. חשוב להבין לעומק מה הבעיה היום. מה הם נקרא לזה הכבלים שקובלים אותנו לכלים הישנים האלה. אז בואו נצלול פנימה ונבין מה בדיוק לא עובד במערכות שכולנו מכירים. אז כאן רואים את הפער העצום בין שתי הגישות, ממש שחור על גבי לבן. בצד אחד יש לנו את החבילות המשרדיות הרגילות, הן עובדות עם קבצים שהן בעצם קופסאות שחורות, אטומות. רק התוכנה עצמה מבינה מה באמת קורה שם בפנים. ומצד שני, רואים את מה שצריך היום בעידן ה-AI. והצורך הזה הוא שקיפות. קבצים שמכונה יכולה לקרוא ולהבין בדיוק כמו בן אדם, ופעולות שאפשר לעקוב אחריהם, לדעת בדיוק מה קרה ומתי. וצריך להבין, המגבלות האלה הן לא איזה משהו תיאורטי, זה כאב ראש יומיומי לארגונים. זה אומר שאי אפשר לדעת בוודאות מי שינה מה ומתי, זה אומר שצריך לבנות חיבורים ל-AI שהם סופר מסובכים, ובדרך כלל הם פשוט נשברים כל הזמן, וזה כמובן אומר שאנחנו תלויים לחלוטין בפורמטים הקנייניים הסגורים האלה של מייקרוסופט, של גוגל, שבעצם נועלים את כל המידע שלנו בתוך המערכות שלהם. אז מה הפתרון? מה עושים עם כל זה? התשובה היא לא פשוט בואו נבנה עוד כלי. לא, זה דורש שינוי תפיסה שלם. אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על מסמכים לא כמו דפים מנייר, אלא יותר כמו משהו חי, משהו דינמי, מובנה, הרבה יותר חכם. וכאן, בדיוק בנקודה הזאת, נכנס לתמונה הרעיון של Markdown Office. חשוב להדגיש, זו לא עוד הצעה לעוד איזשהו מעבד תמלילים עם כפתורים קצת יותר יפים. ממש לא. זו הצעה לדרך חשיבה חדשה לגמרי על מה זה בכלל מסמך, ואיך יוצרים, מנהלים ומשתפים ידע בעידן החדש. לב הרעיון, הנקודה הכי חשובה, היא האנלוגיה הזאת. מסמכים כקוד. מה זה אומר? תחשבו על מתכנתים שכותבים שורות קוד כדי לבנות אפליקציה. אז כאן, באותו אופן, כותבים טקסט פשוט, מובנה, כדי ליצור מסמך. הטקסט הזה הוא הופך להיות מקור האמת, היחיד, הבלעדי. והתוצאה של הגישה הזו היא פשוט אדירה. בואו נפרק רגע את המילים הגדולות האלה למשהו פשוט. דטרמיניסטי זה בסך הכל אומר שאותו קובץ טקסט תמיד, אבל תמיד, יוציא את אותו מסמך סופי. אפס הפתעות. ניתן לביקורת, זה אומר שאפשר לעקוב אחרי כל שינוי, אפילו של פסיק אחד. וידידותי לגיט, זה אומר שאפשר פתאום להשתמש בכל הכלים המדהימים האלה מעולם התוכנה, כדי לנהל גרסאות ולשתף פעולה, אבל על מסמכים. אוקיי, אז דיברנו על הרעיון הגדול, על הפילוסופיה, אבל איך זה עובד? איך זה קורה בתכלס? איך לוקחים טקסט פשוט, משהו שנראה כמו אימייל, והופכים אותו למצגת מורכבת, או לדוח פיננסי מסודר? וזה אולי ההבדל הכי מהותי שצריך להבין. זה לא כמו וורד, שבו עובדים בממשק של מה שרואים, זה מה שמקבלים, מה שנקרא YSYYG. לא. פה, במקום לשחק עם העיצוב באופן ויזואלי, אנחנו בעצם כותבים את המתכון של המסמך. ואז, מערכת נפרדת, מין קומפיילר כזה, לוקחת את המתכון והופעה אותו לתוצר הסופי. והתהליך הזה הוא ממש כמו פס יצור. זה מתחיל עם חומר הגלם, טקסט המקור שלנו. משם המערכת מפרקת אותו לחלקים, למבנה לוגי,
בשלב הבא, היא בודקת שהכל בסדר, שהכל חוקי, נגיד לפי המדיניות של הארגון, ורק בסוף, ממש בסוף התהליך, היא מרכיבה את התוצר המוגמר, קובץ הוורד או האקסל או הפאורפוינט. טוב, אז הבנו את התשתית, את היסודות, ועכשיו מגיעים לחלק המגניב באמת. איך כל המבנה הזה שאנחנו מדברים עליו לוקח את הבינה המלאכותית והופך אותה מכלי קצת מגושם לשותף אמיתי, שותף יעיל. וזו בעיה אמיתית, בעיה ענקית היום. כל מי שניסה פעם לבקש מצ'אט GPT, נגיד, לערוך לו קובץ וורד קצת מורכב, יודע בדיוק על מה מדובר. הסיכוי שה-AI פשוט יהרוס את כל העיצוב ואת כל המבנה הוא כמעט 100%. אז איך פותרים את זה? וכאן בדיוק נמצא הפתרון, כל ההבדל. במודל הישן, המסוכן, ה-AI פשוט מקשקש על הטקסט, מה שגורם לכל הבלגן. פה, במודל החדש, במקום זה, מבקשים מה-AI להוציא פקודות כירורגיות, סופר מדויקות. לא להגיד לו, תשנה את הטבלה, אלא להגיד לו, הוסף שורה חדשה לטבלת מספר 2, עם הערכים האלה והאלה. ואז המערכת בודקת את הפקודה, מוודאת שהיא חוקית, ורק אז מבצעת. התוצאה בטוחה, מדויקת וצפויה לחלוטין. הציטוט הזה באמת תופס את כל הרעיון. זה שינוי תפיסה. הבינה המלאכותית מפסיקה להיות סוג של עוזר לא צפוי. אתם יודעים, כמו מתמחה נורא נלהב, אבל בלי ניסיון שיכול לעשות גם נזק. במקום זה, היא הופכת להיות חבר צוות. חבר צוות מבוקר, אמין, שאפשר באמת לסמוך על מה שהוא עושה. אוקיי, אז בואו נתרחק לרגע מהפרטים הטכניים ונסתכל על התמונה הגדולה. מה כל זה אומר? מה המשמעות של זה לעולם העבודה, לאופן שבו אנחנו מנהלים ידע, לארגונים בכלל? ומה שחשוב להבין זה שלא מדובר פה בשיפורים קטנים, בקוסמטיקה. זו קפיצת מדרגה של ממש. אנחנו מדברים פה על תוכנה שהיא אמינה הרבה יותר. מדברים על להשתחרר מהתלות הזאת בענקיות הטק, בזכות זה שהפורמטים פתוחים. ואולי הכי חשוב, אנחנו מדברים על בניית תשתית למערכות ידע שבאמת מבינות. הן לא רק מאחסנות קבצים, הן מבינות את המידע שבתוכה. זה משהו שכל מנהל חולם עליו בלילה, תחשבו על זה רגע. נגמר העידן הזה, המוכר לכולנו, שבו המספרים באקסל לא מסתדרים עם הגרף בפאורפוינט שהוצג לישיבת הנהלה. זהו, נגמר. כי פתאום הכל נובע מאותו מקור אמת אחד, קובץ אחד, חי ונושם. העקביות פשוט מובנית בתוך המערכת. וזו אולי השאלה שכדאי לקחת איתנו הלאה. מה באמת אפשרי כשמסמכים הופכים להיות חכמים ממובנים כמו קוד? דמיינו לרגע עולם שבו דוחות רבעוניים יכולים להיכתב כמעט אוטומטית. עולם שבו AI יכול לסרוק אלפי חוזים ולזהות לבד את הסיכונים. עולם שבו אפשר לעבוד יחד על מסמכים סופר מורכבים, בלי כל הקונפליקטים והבלגן, ממש כמו שמתכנתים עובדים על קוד. אולי, רק אולי, מה שאנחנו רואים פה, זה לא סתם אופיס משופר. אולי זו ההתחלה של עידן חדש לגמרי, באופן שבו ידע נוצר, מעובד ומשותף בין כולנו.